מולדו כנסיית יוחנן בערים, כפר עם קרם, אשר ביהודה, אחיות ציון, אפשר לראות את זה פה, של אלפונסו, והתסבון, בית התאומות עוד מ-1861, סיפור מרשים, מדיוננו אנו, בית זית למטה, בנחל סורק, מבשרת ציון, מסורת ירושלים למעלה, כפר חקלאי של ענקר ממש פה למטה, ושמאל העלייה לכיוון הסטף והר איתן. מאחורינו כמובן כנסיית הביקור.